העיקר יסוד הפסידס ושויש ועבודה שיסבר לי סמס את קלודון אחרי בוסר האקו יכול קצת להוריד את האקו פה תודה, כולם אין, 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 אני צריך את הקהל, לא? Let's go, דולי! חסידוס ושוירש הבוידה ושוירש הבוידה הכמים אהוב שיזבר ויזמר אצל אדם אי מטוי וסוי בוי למי שיזבר Kula ki nai nai na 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 Soy boy, soy boy.
תודה.